קשה ללמוד שפה חדשה. עכשיו חדש. עברית שפה קשה מאוד. כשניסינו למכור את הפרויקט, קראנו לו הישרדות. כמו הישרדות, לבוא, ללמוד עברית חצי שנה בארץ ישראל, עם הקשיים של ארץ ישראל. מי שורד, מי נשאר, מי חוזר, מי נשבר. אני יואלה. במשך שנה שלמה תהה דוד אופק חמישה תלמידים באולפן ללימוד עברית בתל אביב. ומי את? אנבל שהגיע מגרמניה בגלל האהבה. They won't let me in because I don't have an idea because I'm German. מריסול, ילדת שמנת מפירו. יש לך חבר ישראלי? כן. סשה שהגיע לישראל לחפש את ביתו. יא יקטה סיגנל. маленький неудобство. דונדון שהתאהבה בישראלי ועושה סרט על העובדים הזרים מסין. וצ'ין שנקטע את ביתו של אהוד והתאהבה. לא מרגישה טוב, אין לך מצב רוח. כל החמישה לומדים עברית, וגם עוד כמה שיעורים בדרך. אני so funny because after the army I go I'm a man. I kill Palestinians, I have a gun. This no make you man. ישראל היא מדינה באמת יותר מורכבת לזר שמגיע לפה. יותר מורכבת בגלל המצב הפוליטי, יותר מורכבת בגלל האגרסיה החברתית. יש פה פתאום דברים שבאמת אין בכיתת אולפן במקום מתוקן. מהרבל. מתאבד. מתאבד. יופי. עשה. יואל עשר, הגיבורה הבלתי רשמית של הסרט, חיה את האולפן כבר 26 שנה. כאחת שגם עלתה לארץ מצרפת, היא מבינה טוב מאוד את הצרכים של התלמידים שלה. אני מקווה שהוא לא מציק לה עכשיו, אני מקווה שהיא מאושרת, שמה שהיא מקרינה היא באמת מרגישה בפנים. אני מקווה שהם מאושרים. אני לא רוצה רק שהם ידעו עברית, אני גם רוצה שיהיה להם טוב פה. פה אני לא חושבת שאני רק קשוחה, אני דואגת. אני כמו איזו ברווזה שמסתכלת על הברווזונים. דוד אופק כבר ניסה לפצח בעבר את ה-DNA של הישראליות בסרטיו. בסרט הזה הוא משאיר את המבט לאחר. שמסתכל עלינו מהצד. אני שונא את השם עובדים זרים. נכון. כי... עובדת זרה כמו טייפ בי. כן. כמו סוג א', אני, ואת סוג ב'. אנחנו לא מרגישים. אוי, מאמי, דונדון שלי. אני חושב שהסרט הוא לא ביקורתי ברמת ה... תראו כמה רעים אנחנו נראים. אני חושב שיש בו גם הרבה חום, הרבה אהבה, הרבה רגעים מצחיקים.